זה היסטוריה, זאת זיקה, זאת זיקה בת הרבה שנים. הביתה זה רק שלנו, הישראלים, הביתה זה כחול לבן. וכשבחלציה של נועה ארגמני ראו אותה, אמרו לה, באנו לקחת אותך הביתה, היא הבינה מיד שצהל בא לקחת אותה לארץ ישראל. ודאבו לב, עדיין ברגע זה ממש, חברים יקרים, חברים אהובים, ברגע זה ממש עדיין יש חטופים וחטופות, בם חיילים, זקנים, נערים, ילדים רכים, חיילות, נמקים במנהרות תחובות של שטן מבעית. והם משווים לישוע, לחזור סוף סוף הביתה. מי ייתן, מי ייתן ונזכה לראות זאת במו עינינו. התקדמו לאט, הכל היה רגוע, מנגד הנהר וגומם רשרש, פתאום רעם ברק, איך הצעק פצוע, אני כבר בא, ענה לו החובש, עלינו על מוקד היא בעזה פצוע,
מעבר לנהר הגורם מרשרם. אחי, אחי שלי,